אני מתחנן אליכם. אתם בבוקר קמים ורוצים ברכה, בבקשה, בבקשה, אל תחפשו פגמים באחרים, אל תראו אל תראו רע באחרים. זה לא מעניין אף אחד, שום רע בעולם לא הרים אותך לשום מקום טוב. רע על אחרים מוריד אותך לרע, אחי. המקטרג שנוצר כתוצאה מזה שאני יושב ומדבר רע על מישהו אחר. יש אולי תענוג רגעי, אני מרים את עצמי על חשבון מישהו אחר. אתה יושב עם חבר'ה ואתה מלכלך על מישהו אחר, כביכול, החוסר ביטחון עצמי שלך, אתה אומר, אני רוצה להיות טוב יותר. איך אני אהיה טוב יותר? שאני אוריד את החבר שלי. על חשבון חבר שלי אני אהיה טוב יותר. לא אח יקר שלי, זה לא הטוב יותר. אתה רוצה להיות טוב יותר? תהיה מי שאתה. אין שום סיבה בעולם. ותדעו לכם, אחים יקרים, אלוקים יבקש את הנרדף, כך אמר שלמה המלך. אוי ואבוי לחיים של יהודי שהוא רודף מישהו אחר. כי אלוקים נמצא עם הנרדף. הוא רודף אותו ומחפש אותו ויורה עליו חיצים וכו'. אחי, אלוקים נמצא בצד שלו, לא בצד שלך. אלוקים יבקש את הנרדף. ותבדוק אם אתה רודף או נרדף. אם דיברו עליך, השתבח שמו אלוקים איתך לתפחד. אבל אם אתה חס ושלום מדבר על אחרים רע, אלוקים בצד השני. אז יכול להיות שבשבוע הראשון, בחודש הראשון, אתה על הסוס ואתה מנצח והולך לך, אבל יום אחד זה יחזור אליך, וכשאלוקים מתנקם, זה ממש לא נעים, אחים יקרים שלי. לטובתכם. בחורות יקרות שרוצות להתחתן, אני מתחנן אליכם. הרי יש לנו אין סוף של דברים טובים שאנחנו עושים, אנחנו מברכים, אנחנו עושים דברים טובים. אל תצנו ליצר הרע לקחת מכם את הכלי שיחזיק לכם את הברכה, שזה השלום. עם האחות שלך, עם החברה שלך, עם הקרובה שלך, ולצערי הרב, לצערי הרב, יש אנשים שרגישים, אני יודע אנשים שמתו, התאבדו בגלל שפגעו בהם באינטרנט ובכל מיני מקומות. התאבדו, אתם יודעים מה זה? ולצערי הרב, המשטרה אומרת, החשוד ברצח, המסכן הבן אדם ישב בזה, הוא נהיה כבר חשוד לרצח. אנשים לא שומעים את החשוד, שומעים רק רצח. שוחטים בני אדם, ואני לא מאחל לאף אחד מכם שפעם אחת תעמדו מול מתקפה של הוצאת שם רע עליכם. זה לא נעים. כשאתה שומע מילה של לשון הרע, תזכור. היית רוצה שזה יעשו את זה לך? אם הייתם פוליטיקאים, הייתם רוצים שעכשיו ילכלכו עליכם? תדבר טוב, אחי, למה אתה מדבר רע?